פלאפון ואיך קוראים להם, סלקום. רק ללכת למרכז שירות שלהם, אתה אומר, אני מוכן להתאבד לפני זה. כי אני יושב שם חצי שעה, ואתם לא מבינים מה אני רוצה. אל תתאבד, תעשה לי טובה. לא כדאי. זה סך הכל טלפון. אבל, כן, אתה אומר, קיבינימט, מה, אתם לא יכולים לפתור את הבעיה הזו? מה אני יושב שם כל כך הרבה זמן? ואני עד היום לא מבין למה. באמת שלא. אז זו הזדמנות גדולה. בואו ניקח עוד דוגמה. עכשיו אנחנו רוצים לעשות סגמנטציה בצורה טיפה אחרת. בסדר? אז אני מראה לכם מוצר שיש לו שם אחד, נקרא שעון. מטרתו של השעון להראות את השעה, עכשיו השעה 3:17 דקות. זה לא משנה אם יש לי רולקס, או יש לי אפל, או טיימקס, זה לא משנה, השעה היא 3:17 דקות. אז למה יש לי כזה מגוון? אז בואו נראה. ברור לכולם שרולקס זה social, status symbol. אם אני יכול להוציא $50,000 על שעון, כנראה שיש לי $50,000 לבזבז, נכון? מאוד פשוט. אם כי זה לא תמיד נכון, דרך אגב, כשאין לך גרוש על הנשמה ואתה רוצה הלוואה מהבנק, אתה סוחר מרצדס ונהג, הוא מביא אותך לסניף הבנק, או כמו שרואים בסרטים, לא ראיתי את זה אף פעם, אבל כמו שרואים בסרטים, נכון? ואז ישר מניחים שיש לך הרבה כסף. מצד שני, סוואץ' הלכו בכיוון אחר לגמרי. הם אמרו, אנחנו מוכרים מוצר אופנה. ואתה יכול לקנות מלא כאלה. הלכתי להסתכל על האתר שלהם, תסגור את החלון, תעשה לי טובה. תסגור, תנעל. בדיוק. עוזר קצת. הם עשו גם מכונית. כן. סוואץ'. הם עשו מכונית גם? יחד עם מרצדס, כן. בקיצור, החברה הזו קמה לתחייה ביום שפתאום הבינו ששעונים מכניים כנראה עוברים מן העולם ויש שעונים אלקטרוניים, והם אמרו, אוקיי, אנחנו נלך לפלח שוק אחר לגמרי, שהוא סטייל. והרעיון שלהם היה שאתה יכול להחליף את השעון כל יום, פעמיים ביום, בהתאם לסמלה או לבגד שאתה לובש, וזה פשוט fashion statement, אוקיי? אז נכון, הוא גם מראה את השעה, אבל זה כמעט לא רלוונטי שהוא יראה את השעה, מצידם שהוא יעמוד. Apple Watch, emotional, נכון? אתה רוצה כזה מין דבר שיודע לעשות הכל חוץ אולי מקפה, אבל כל שאר הדברים הוא יודע לעשות, זה גאדג'ט, אתה הראשון שקנה אותו בשכונה, אתה מראה לכולם מה זה יודע לעשות, וחוץ מזה אתה גם דואג שהמסך כל הזמן ישתנה, שאף אחד לא יחמיץ את זה שאתה יש לך אפל וואץ', נכון? ואם אני יושב בפגישות ואני כל הזמן העיניים שלי תקועות על הטלפון שלו, שעושה כל מיני דברים, וילדים קופצים שם, לא יודע מה עוד. וטיימקס, זה השעונים שאני אוהב, עולים $20, עובדים, הכל טוב, זהו. מראים את השעה דרך אגב. אבל, כמו שהראיתי קודם, מוצר מחייב אריזה. אז, how do you make Rolex watch into a social status symbol? הוא לא הגיע לשם במקרה. יש אנשים שעובדים קשה על מנת לדאוג שזה מה שיקרה. אז בואו נראה מה עושים. קודם כל, אתה דואג שהמחיר יהיה מגוחך. $50,000, $40,000 וכדומה. Okay? אז זה דבר ראשון, לא יכול להיות מוצר שהוא סטטוס סימבול והוא עולה $25, זה לא יעבוד. ואז אתה צריך לייצר מחסור. כי כשיש מחסור, ברור שהמחיר יהיה יותר גבוה, נכון? זה Economics 101. אז יש מחסור, יש רשימת המתנה של בערך שנתיים למוצר הזה, שהיא מנוהלת בקפדנות, שזה יהיה בערך שנתיים. אם אני הייתי נכנס לחנות, אני מבקש לקנות רולקס, היו בעדינות מסבירים לי, מי אתה חושב שאתה? צחקת אותי. יש לך תעודות שאתה יכול להראות, שאתה מגיל 17 רודף אחרי רולקס? מה זה? בגילך החלטת לעשות רולקס? אנחנו לא עובדים עם כאלה טיפוסים. אתם מכירים את גראוצ'ו מרקס, הוא לא הולך לשום קלאב שמוכן לקבל אותו כחבר, כי זה מיד מוריד את הרמה, ברור, אוקיי? אז אתה צריך להוכיח את עצמך. מה קורה אז? מה הסייד אפקט של הדבר הזה? יש second hand market. יש לי חבר שהוא כל שנה מזמין, מסתבר שיש הרבה שעוני יוקרה, שאני אף פעם לא שמעתי את השמות שלהם, אבל הוא מומחה בנושא, הוא כל שנה מזמין 2. הולך לחנות, יש לו כבר את ה-credentials, הוא הוכיח את עצמו והוא קונה 2. אני אומר לו, בשביל מה אתה קונה אותם? הוא אומר, כי שבוע אחרי זה אני מוכר אותם ברווח של 20%. נורא פשוט. אז לי לא אכפת להמתין שנתיים, אני עושה את זה בשביל לעשות כסף, זה הכל. זה investment asset with appreciating value, אוקיי? זה מה שהוא עושה, literally. פעם לפעם הוא מכניס לי לתמונה, מספר לי על זה, אבל רק אם אני מתנהג יפה.
וזה גם collector items, similar to art. Okay? אז בואו נראה איך אתה דואג לזה שלא יהיה איזה. כל אלה מותגי אופנה, בסוף זה כבר קצת פחות מותגים עיקריים. פתק פיליפ, נכון? פתק פיליפ, מה הם אומרים לך? אתה לא קונה את המוצר, אתה לא משתמש בו, אתה מחזיק אותו בשביל הילדים. למה? כי זה נכס אסט, אוקיי? אז הם מייצרים 68,000 שעונים בשנה, בכוונה, מעט. למה? שיהיה ביקוש. ברייטלינג זה כל אלה שתמיד אתה רואה אותו במטוסים כאלה קטנים, שהוא עומד על המטוס ועושה את זה, ותמיד יש בחורה יפה מאחור. אומגה ורולקס עושים 1,000,000 בשנה וכן הלאה. ככה אתה מייצר מוצר יוקרה. תשימו לב עכשיו שוב למה שאני אומר. במיצוב שבו דיברתי על ארבעת הפרמטרים, זה הפרמטר של social. תראו כמה קשה הם עובדים, בכלל לא על השעה. היא לא מעניינת אף אחד שזה יראה את השעה. בינינו זה לא מעניין אף אחד. אתה צריך ליצור מוצר יוקרה, שמראה שיש לך סטטוס סימבול. זה המוצר שלך, ובשביל זה יש תהליך שלם שגורם לזה להיות מוצר יוקרה. בכלל לא קשור לשעון, ותכף אנחנו נראה את זה, אוקיי? יש בעיה, נשים לא מעניין אותם שעונים. אף אחד פה לא תלך עם רולקס, זה גדול מדי. אבל יש גם לנשים מה לעשות, לא אלמנות, נכון, לא אלמן ישראל, יש מה לעשות גם עם נשים. אז מה עושים עם נשים? תיקים, זה תודה לביתי, שהאירה את עיניי שהדבר המצחיק הזה עולה סדר גודל של 20-30 אלף דולר, ולא פתוח לכל אחת. לא פתוח לכל אחת. קודם כל צריכה להיכנס, את מכירה את הסיפור, נכון? בטח, ודאי. כן. בדיוק. אתה נכנס לחנות הרמס, ואתה צריך להוכיח שאתה קונה בכמה אלפי דולרים כל שנה, שאתה שווה בכלל שידברו איתך, או איתך, סליחה, אוקיי? ואת צריכה להוכיח, את נרשמת, ואת קונה כל שנה בכמה אלפי דולרים, ואז אחרי זמן מסוים, כשהגעת לסף הנכון, פונים אלייך בנימוס, ואומרים, גברת שטרן, את עומדת בתנאים, את רוצה להירשם אולי לתיק הברקין שלנו, שזה ה-top of the line, זמן ההמתנה הוא בערך 17 שנה, אבל את עוד נראית צעירה, יש סיכוי שאולי תגיעי לזה. Okay? אז תזכרו שבקונטקסט הנכון, תשימו לב, יש פה עוד חתך, אוקיי? אמושיונל, גברים ונשים, האמושיונל שלהם לא אותו דבר. אף גבר לא יקנה ברקין, אלא אם כן הוא רוצה לחזר אחרי מישהי, אבל ונשים יקנו את זה, גברים יקנו את זה. אוקיי, עד עכשיו אתם החלטתם פחות או יותר שזהו, זה ל-B2C, נכון? מה הקשר של זה לדברים שאנחנו, אוקיי, כולנו גאוני הדור עם ה-disruptive technology שלנו, שהולכים לשנות את העולם, וכל הדברים הכי יפים, מה זה מעניין השטויות האלה של Jobs to be done? לא מעניין אף אחד, חוץ מאשר את IBM. אוקיי? אז IBM, כמו שאמר תומאס וואטסון, I think there is a world market for maybe 5 computers. זה היה בסוף שנות ה-40, ומשנות ה-70, הייתה הרבה תחרות על המיינפריים, אני עוד זוכר את התחרות, דרך אגב, בגלל גילי המתקדם, אז כן, היה מלא מתחרים, אבל הם היו ברשימה למעלה, בין שנות ה-60 לשנות ה-80, ובואו נעשה שוב את החלוקה לארבעת הממדים. מה הפונקציה? Business Administration. נכון? הם מכרו בעיקר אקאונטינג, מלאים וכדומה, שום disruptive technology, שום בטיח, פשוט מסדי נתונים שמאפשרים לך לנהל פעילות מסובכת. מה הקונטקסט לכן? Big companies, בעיקר בנקים, חברות גדולות, חברות שכבר יש להן פעילות שמחייבת מחשוב. היום זה נראה לנו טריוויאלי, אני מדבר על שנות ה-60, בסדר? Emotional, זה הנקודה המרכזית פה. IBM פיתחו שיטת מחירה ידועה. Okay? הם נקראים ביג בלו, כי אנשי המחירות שלהם תמיד לבשו חליפה כחולה ועניבה כחולה. זה היה מדהים. Okay? והם ידעו איך למכור. היה להם שיטה שנקראת FUD, Fear, Uncertainty and Doubt. דיברו עם ה-CIO, או מי שזה לא היה באותו זמן, ואמרו לו, אתה צריך לקנות מיינפריים חדש? הוא אומר, כן. תראה, אתה יכול לקנות את CDC,
אתה יכול לקנות בורוז, אתה יכול לקנות קריי, כולם מחשבים באמת טובים, אין שום בעיה איתם. אבל מה יקרה אם ביום שני בבוקר המחשב שלך נופל, והבנק סגור? מה יגיד המנכ"ל? תגיד לי, למה קנית בורוז לכל הרוחות? מה, אתה חוסך לי $2 מיליון, ועכשיו הבנק סגור ואני נראה כמו מטומטם? קנית IBM, אף אחד לא ישאל אותך למה קנית IBM, ברור שקנית IBM. אוקיי? זה FUD, Fear, Uncertainty and Doubt. ליטרלי, תקראו על זה מאמרים, על שיטת המחירה הזו, שמסבירה לאנשים, קוראים לזה כסת"ח, נכון? אל תבוא אליי בטענות, אני קניתי את המחשב הכי טוב עלי אדמות. זה שהוא עדיין לא פרפקט, זה לא אשמתי, זה הכי טוב שיש, נכון? אז אני לא אאבד את מקום עבודתי. סושיאל, אתה אל תקנה, בסדר, אבל המתחרים שלך כבר יש להם מחשבים, כדאי שגם אתה תקנה. ואז אנחנו מתקדמים בהיסטוריה, ובשנת 93 IBM מפסידה $8 מיליארד. דרך אגב, זה די הרבה כסף. ואז מתרחש אירוע דרמטי, מביאים מנכ"ל חדש. והמנכ"ל החדש הזה, לו גרסנר, היה המנכ"ל של RJR נביסקו. מישהו יודע מה זה RJR נביסקו? מכירים? אוקיי, אכלתם פעם כל מיני ביסקוויטים וכדומה? כן, חברה לכל מיני חטיפים וסיגריות גם נדמה לי, וכל מיני, בקיצור, מוצרי, אין יותר נמוך ב-B2C, אוקיי? זה המוצרי צריכה הכי בסיסיים שיש. חברה ענקית, חברה של כמה עשרות מיליארדי דולרים, אבל מתעסק בדברים האלה. ואחרי זה היה המנכ"ל של אמריקן אקספרס, כרטיסי אשראי, אין לזה שום קשר לטכנולוגיה. באותה תקופה הייתי בארצות הברית ב-93, ואני זוכר את זה כמו היום, אני פותח את הניו יורק טיימס, ויש אין סוף מאמרים של כל מיני אנליסט שאומרים, מה התחלק להם על השכל? החברה הכי מובילה בטכנולוגיה מביאה את המנכ"ל של RJR נביסקו, איבדו את הצפון לגמרי. באמת, לא מבין כלום, מה? ואז מתחילים לראיין את הבחור. תגיד לי, מה אתה הולך לעשות? אז הוא אומר, אני הולך לבקר את הלקוחות, לשמוע מה הם רוצים. מה החזון הטכנולוגי שלך? לאן אתה לוקח את ענקית הטכנולוגיה המכונה IBM? לא יודע, אני הולך לדבר עם הלקוחות. ליטרלי, זה היה בכל העיתונים, וכולם צחקו עליו. איזה מין תשובה מטומטמת זו? מה זה אתה הולך לדבר עם הלקוחות? אתה המנכ"ל של חברת הטכנולוגיה המובילה. ואז, אחרי כמה חודשים שהוא הסתובב ולא פתח את הפה, הוא חזר ואמר, הבנתי, אנחנו הולכים להפוך את IBM ל-Professional and Managed Services for the same customers. למה? כי כשהלכתי לבנק הזה ושאלתי אותם, מה אתם צריכים? אז הם אמרו, תשמע, זה נהיה מסובך לנהל מחשב היום. תוקפים אותך, זה בכל פינה בחברה נמצא. אנחנו צריכים מישהו שיהיה איש ה-IT שלנו, בגדול. אבל זה איש ה-IT, זה לא איש ה-IT, זה קבוצת ה-IT. קח את זה ממני. אני רוצה 24/7 שהכל יעבוד כמו שצריך. שהבנק יהיה מוגן, שלא יהיו חטיפות של אינפורמציה. שפשוט זה יעבוד. הבנת? אתה יכול לתת לי את זה? יופי. אתה לא יכול לתת לי את זה? אני אלך למקינזי, אני אלך ל-EY, אני אלך למישהו אחר. הוא מהר מאוד גילה שכל הלקוחות שלו לא רוצים מחשב, הם רוצים פתרון. ואז הוא הפך את IBM לחברה של Professional Services. לכן אף אחד מכם לא שמע עליה כבר הרבה זמן. כי היא עובדת עם הבנקים הגדולים, החברות הגדולות, ומנהלת להם את כל מרכזי המחשוב. וב-2023 הם הרוויחו $7.5 מיליארד על מחירות של 62 מיליארד. אז כן, jobs to be done קיים בכל מקום. לאו דווקא רק בזה. אני אגנוב עוד 3 דקות, בסדר? יש לי פה בקרה עליי שאני אעמוד בלוחות הזמנים ואתנהג בנימוס. אז למה IBM ירדה מגדולתה? עכשיו, מה שאני מספר לכם זה דעתי האישית, לא הלכתי וקראתי מלא מחקרים, אבל קרה משהו מאוד מעניין. הם פיתחו, דרך אגב, יש 2 חברות שעשו שגיאה אסטרונומית, אבל כל אחת מהן עשתה את השגיאה האחרת. החברות האלה זה IBM וזירוקס. IBM,
אמרו, אנחנו חברת מחשבים גדולה, יש PCs כאלה, לא יודע מה זה, אז בואו נעשה איזשהו PC. אבל הם התייחסו ל-PC הזה בתור משחק. ואז הם החליטו שהדרך שה-PC הזה יעבוד, אז הם הולכים לפרסם איך בונים PC. את ה-PC שלהם. קראו לזה PC Compatible. זאת אומרת, הם פרסמו בדיוק, הנה איך אתה בונה מחשב, שהוא יעבוד עם המחשבים שלנו, הוא זהה לחלוטין למחשב שלנו. PC Compatible, והם נתנו את זה לכל מי שרצה. אבל היה צריך גם תוכנה בשביל זה, זה מערכת הפעלה בשביל זה. אז איזה ילד הגיע אליהם, אמר, יש לי מערכת הפעלה. לאבא של הילד הזה, הוא היה עורך דין די ידוע באזור וושינגטון סטייט, והוא אמר לו, בואו נחשים פנימה בלעדיות וכל מיני כאלה דברים נחמדים, IBM אומר, עזוב, לא רלוונטי, נחתום פה וגמרנו. אז ככה, ה-PCs, כיוון שעכשיו הרבה חברות יכלו לייצר PC שהוא סטנדרטי, תזכרו את המילה, סטנדרטי, אוקיי, יש הוא PC Compatible, עם מערכת הפעלה אחידה, סטנדרטית, התפשט כמו אש בשדה קוצים. מה זה גרם? זה גרם לזה שלאט לאט הכלי הזה הלך ונהיה יותר ויותר חזק. הוא ישב על Local Area Networks שפותחו בזירוקס, ופתאום הוא התחיל להיות כלי שבעצם נותן הרבה מהדברים שהמיינפריים היה יכול לעשות קודם במחירים אסטרונומיים, הוא עשה את זה במחירים מאוד זולים. וכיוון ש-IBM פרסמו את כל הדברים ולא השתלטו על השוק הזה, הם הפסידו. עכשיו, מה הדבר המדהים? עד לפה סיפור רגיל וסטנדרטי שקורה תמיד. הדבר שהדהים אותי במיוחד הוא, שהיית אומר, אוקיי, הם התעסקו רק במיינפרימס הגדולים, הם לא התעסקו במוצרי צריכה. אבל זה לא נכון. היה להם דיוויז'ן ענקי של מכונות כתיבה. אתם מכירים את מכונות הכתיבה עם עגולה? אוקיי, כן. תלכו לבניין בפתח תקווה, צומת פתח תקווה וזה, בניין של IBM, נראה ככה, על שם עגולה, אוקיי? הם היו מאוד גאים בהמצאה הזו, והם שלטו די חזק בתחום של מכונות כתיבה. זאת אומרת, היה להם B2C חזק, מדהים, ואיכשהו מישהו לא דיבר עם מישהו, והם יצאו עם ה-PC ויראו לעצמם ברגל. זירוקס עשו משהו דומה. הם פיתחו בעצם מחשב שהמציאו את החלונות, WYSIWYG, what you see is what you get, על המסך, menus, עכבר, local area network, laser printer, כל מה שאתם רואים היום במחשב המודרני, פותח בזירוקס פארק. פארק זה פאלו אלטו Research Center. זה היה מרכז המחקר של זירוקס. פאלו אלטו, מי עוד יושב בפאלו אלטו? אתם יודעים? אפל למשל, מעבר לגדר. אז הם ידעו, זה נקרא סטאר, אוקיי? זירוקס אמר, זה לא מעניין אותה. למה? אני עד היום לא מבין. וידידנו סטיב ג'ובס כן התעניין, ואז הוא יצא עם ליסה ב-1985, אחרי זה הוא מיד יצא עם המקינטוש, וזה היה המחשב הראשון שבעצם מימש את הרעיונות שפותחו בזירוקס פארק. And the rest is history and you know it, and we can take a break. תודה. יש לי איזה חבר שהוא מאיזה ארגון של חדשנות בדרום, שכבר לפני שנה דיברתי איתו, אמרתי לו שהמודל של סטארט-אפים לא מתאים לכל העניין של באר שבע וזה. קיבל עכשיו תקציב, אמרתי לו ש... מה צריך גם את זה לא רואים? רגע, דניאל, אתם צריכים לטעון את זה או לא? נשים אותו יותר ביטחון, למרות שלא, אבל נשים.